משבועיים עולה העונה החדשה של פושרס, והיום תכירו מקרוב את סיגל וג'וי. אמא סיגל היא דיילת, שדואגת שהבת ג'וי תנסוק למעלה למעלה. זאת ג'וי, היא בת 12 ודוגמנית. וזאת אימא שלה, סיגל. שמי סיגל חזן ואני הדיילת הבכירה בטיסה. וכשאימא דיילת לקפוץ לפריז לאודישן, זו ממש לא בעיה. הנסיעה הזאת לפריז היא קציצת מדרגה משבילה. כמו אימהות רבות אחרות בתחום, גם סיגל מידע על עצמה שהיא לצד הילדה בכל צעד שלה. אני מלווה אותה לאורך כל הדרך, אני שם איתה בכל מקום. כשהיא צריכה אותי, רגשית, נפשית, כל דבר שצריך, לא רק בצילומים עצמם, זה אנחנו שם, אנחנו יודעים את העבודה. ויש על מי לסמוך. זה סיפור בר רפאלי וציפי, מי יכול להיות? אני לא יודעת למה כל הזמן מכניסים את זה. זה הכבוד הוא שלי קודם כל. אשמח להגיע, ושהיא תגיע לאן שצריך. כן, את רוצה להיות כמו בר רפאלי? כן, ברור. אני שואפת להכי גבוה. יש לי דז'ה וו פתאום. הכי גבוה זה... יש הרבה, אבל בעיקרון אני רוצה כאילו להיות בינלאומית, לא רק בארץ. יחד עם השאיפות להגיע לצמרת, ג'וי נשארת עם רגליים על הקרקע, וזוכרת שיש עוד כמה דברים שצריך להשקיע בהם. עכשיו אנחנו ככה בשיא ההתרגשות, כי הגענו מהבית ספר, היא סיימה לימודים, כי באה תעודת מצטיין. נניח וג'וי אומרת לך, אמא, אני רוצה להשקיע יותר בדוגמנות ולא בלימודים, מה יהיה? לא. זה לא יקרה, זה לא יקרה. גם ממנה זה לא יקרה, אז אין כזה מושג. קודם כל זה לימודים. ואז דוגמנות. I think you're not like ready to admit, so that's my opinion. Yeah, this is, yeah. I don't want to take care of, you know, very young girls. And yeah, yeah. I think it's such a responsibility. And what do you think? If you see the book and... I think she's very pretty, but 12 years old is still a child. לפעמים כששומעים לא באודישן. מבליגים? מה לעשות כאן? מבאס? ברור שזה מבאס, אבל כנראה ש... זה לא הבחירה שלהם, כנראה שאני הכי לא מתאימה. כאילו שאני לא מתאימה לשאיפות שלהם, וזהו, מבליגים עליו, ויש עוד. לפעמים היא מלמדת אותי, אני לוקחת את זה לפעמים יותר קשה ממנה.